היי חברים, איזה כיף להיות איתכם ביחד. המון המון זמן שלא עשיתי סרטון, ואני יודעת שאני חייבת לכם מלא מלא מלא, גם על הלידה וגם על התינוקת החדשה, שאגב קוראים לה אמילי, מי שעוד לא יודע. אני רציתי לספר לכם כל כך כל כך הרבה דברים, אבל היה לי מאוד קשה לצלם, כי היה לי מאוד קשה לצלם איתה ביחד בבית. וקודם כל רציתי להגיד לכם שאמילי נולדה ב-13 לשמיני, לפני חודש וחצי בערך. ומבטיחה שמעכשיו אני אחזור לעשות לכם יותר סרטונים. היא מאוד מתוקה, היא מאוד מתוקה, אתם תראו איתה בהמשך. היה לידה מדהימה ועבר בכיף. כל כך רציתי לעשות סרטון, אבל זה היה מאוד קשה, אז אני מצטערת חברים שלנו. עכשיו אנחנו בתקופה כזה בבית פחות נעימה, כי אנחנו גרים בצפון ויש אצלנו קצת אזעקות ועניינים, ולילדות אין בית ספר ואין גנים ואין מסגרות. ולי מחר יש בתל אביב אירוע של טיק טוק ושל יוטיוב, ואני סגרתי מראש שאני אסע לשם עם אמילי ואני אקח איתה מלון כדי שיהיה לי יותר קל איתה, והבנות היו צריכות להישאר בבית עם האור, אבל בגלל כל האזעקות וזה שאין להם מסגרות, אז החלטתי לקחת אותם איתי. אז עכשיו בעצם אנחנו מתארגנות כדי לנסוע לתל אביב. סגרתי לנו שם מלון עם אמא שלי גם, שהיא תוכל להישאר איתם בזמן שאני הולכת לאירועים האלה בעצם. וככה זה יהיה הרבה יותר נוח לכולם, ופחות אזעקות ופחות שהילדות יפחדו ודברים כאלה. אפשר לשמוע את המטוסים. וואו, המטוסים פה ממש בטירוף ככה מעלינו. אז הכנתי את התיקים. הילדות מוכנות כבר בסלון. הן אפילו עוד לא יודעת שהתחלתי ולוג. תכף נגלה להם. וגם לקחתי איתנו את הסוויטשירט החדש שקיבלנו כדי לפתוח אותו במלון, ונכניס אותו ככה לסרטון. אז אני עכשיו מתארגנת. נשאר לי רק לארגן את אמילי. היא היחידה שעוד לא מוכנה, כי היא ישנה לה במיטה, ולא רציתי כל כך להפריע לה. ועכשיו אנחנו נעשה ולוג. שבעצם ילווה אותנו בבית מלון עד מחר בתל אביב, ואני גם אכניס פה את האירועים שאני צריכה ללכת אליהם מחר, וגם את הסוויטשירט שקיבלנו. אז אתם מוכנים לבלוג החדש של משפחת טורג'י? התגעגעתי אליכם ממש ממש ממש, ואיזה כיף, מתחילים! וזהו חברים, אנחנו יוצאים לדרך, אמילי איתי כאן. אני הרסתי, עדן ואלמה ירדו במדרגות ומאור עוזר לנו, ואנחנו מוכנים, מאור לא יכול לבוא איתנו כי הוא נשאר לעבוד כמו תמיד, ואנחנו יוצאות. אז עכשיו אנחנו תכף מגיעים לתל אביב. אלמוש, תגידי שלום, הרבה זמן לא עשינו סרטון ליוטיוב. אנחנו מגיעים לקניון עזריאלי לטייל קצת. אמילי נרדמה פה, עדל כל הדרך עשתה שיעורים בזום בטלפון, ועכשיו אנחנו נגיע לקניון, נטייל קצת, נאכל צהריים, ואז נמשיך לבית מלון. הגענו, אנחנו רוצים מלון. אופה, את מזמינה לנו מעלית. אלמה, מה את רוקדת? יש לנו פה מראה, איזה יופי. מראה. אנחנו עכשיו עולים מהחניון לקניון. אימא, אני מפחדת. ואז בקניון יש מעלית אחרת, הנה הקניון, שמה. נכנסנו לטופ 10. אדל ואלמה, כל אחת בחרו מתנה. אלמה, תראי להם מה בחרת. תראי להם מה בחרת. אני בחרתי כזה. אני יכולה לעשות את כל הדברים. טוב, אנחנו עצרנו בבלק. מה זה, איפה יש צבע אדום? אוקיי. אנחנו עכשיו יושבים בבלק. הזמנו, מה הזמנו? אמבונגר. הם אומרות אמבונגר. אמבורגר. אמבורגר וצ'יפס. וגם סבתא וגם אדל, כולנו הזמנו אמבורגר וצ'יפס. נכון? צ'יפס. אני הזמנתי עם שווית ירוקה. שווית ירוקה? הם גם אוהבות שווית ירוקה, נכון? הגיע לאדל ואלמה המבורגר. והם רק שוטות. הגיע אוכל והם רק שוטות. אוקיי, תעשו לחיים. יופי, אלמה. אני אוהבת לראות אותך נותת ביסים. אוקיי. אוקיי, אז הגענו למלון, אלמה איתי בחדר, הסוויטשירט מחכה לנו. אדל, את רוצה להראות להם את החדר שלך? כן, בואו. אלמה, לא לפתוח, מאמי. לא לפתוח. אנחנו לא בתוך חדר, אנחנו בעצמנו, אני וסבתא ביחד. כן. בואו נראה את החדר של אדל. בואו השירותים שלנו. וואו. וואו. כאן את ישנה עם סבתא? כן. איזה יופי.
איזה יופי, ואנחנו בחדר הזה. עוד מעט יביאו לנו מיטה לאמי לולקי. איזה יופי, סבתא תפסה לנו כבר את הזה. וואו! אדל ואלמה התחילו לעשות שטויות, הם רצות מהחדר הזה לחדר ההוא, לחדר ההוא, לחדר הזה, מפה, לשם, משם, לפה, ואני ואמילי באותה תנוחה, והם לא מפסיקו להסתולל. בינתיים אני מציצה לי פה על הסוויטי. הנה הם באו, הנה הם באו. מה בא לך משהו אחד מפה? לא יודעת. אחד, משהו אחד. מה זה? תיקחו כל אחת אחד ותחלקו בחדר השני. יש לנו שתי חדרים, אתם יודעים? כן, נראית להם כבר. מה זה? לא יודעת. זה מה שיש לנו בבית. נכון. רגע, מה זה? מה זה? אני אוהבת את זה, יאה. אוקיי, אדל, מה את רוצה? חכי, אלמה, תלכי איתה ביחד. אני בוחרת. את בוחרת. חמוד שבאל. מה זה? דובונים של לגו. לא. כאילו גומי של לגו. לא. נו, אז יאללה, משהו אחד, מה? בלי דרמה. יאללה, ביי. אני רק אשתי M&M. תסגרי שתוכלו לפתוח קצת. M&M. M&M. חברים. יאללה, בצלמי. הגעתי לאירוע של טיקטוק. אחותי, אני נגמרתי. בטח אתם מכירות אותה מזה, נכון? נכון. יוטיוב, יוטיוב. רגע, מה קורה? הנה, מרשה לקח ילדה. מרשה לקח ילדה. רגע. טוב, חברים. מושלם, הלכתי להביא עוד אחד. בדיוק. אז אני הלכתי לאירוע, כמו שראיתם וכבר צילמתי לכם, ואז אלמה ואדל התחילו כסח במלון, ואני באתי לקחת את אדל, שהיא תבוא איתי, ויותר מאוחר שאני אלך לאירוע יוטיוב, אני אקח את אלמה. איזה מטורף! מה הוא עשה? הנה ירוק, אנחנו יכולות לחצות, זה מאוד קרוב, אדל, זה איפה שהשער הוורוד. אדל היא מוכנה, התלבשה יפה. את מתרגשת? עידן, תגיד היי. הגענו עם אלמה עכשיו לאירוע של יוטיוב, ומכינים לה פה סוכר אדום. יש לנו פה גם פופקורן בצבעים. אלמה, תראי, גם הפופקורן ורוד, וגם ברד בצבע ורוד. מה שם? קעקועים, את רוצה קעקוע? בטח! הנה אלמוש עושה קעקוע של יוטיוב. איזה כיף! וואי, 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 וואי. הכי צעירה בתחום הקעקועים. איזה כיף לך. כיף לך שבאתי עם אמא? בטח, ברור. בוא נראה את הקעקוע שלך שהוא יוצא. את מוכנה? 3, 4, ו... וואו! ותראי לנו גם את היוטיוב שלך ביד. הגענו לאירוע של יוטיוב. יש המבורגר קטן. אני באתי לזלול. מה? זה צילום. למה אני לא ידעתי שיוטיוב ככה מפנקים באירועים שלהם? אמא ל... מה שהולך כאן. אלמוש אוכלת המבורגר, נכון? אלמה, איך באירוע של יוטיוב? כיף, נכון? אתה רוצה להראות להם את הקעקועים שעשית? היא עשתה שתיים, לא אחת, שתיים. וואו! וואו! ולקחנו לאדל גם קעקועים שהיא תוכל לעשות בבית מלון, נכון? יופי. תגידו, אמא אמרה שאני נשען פעם אחת במלון ואת שני פעמים. נכון. וואי, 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 הנה רונית חותכת לנו עוגה.
איזה חתיכה. וואי, איזה עוגה, וואו. אני לילדים בבית, רונית, יאללה. זה חתיך, וואו. מפל סוכריות. לא, זה מטורף. אומייגאד. ממש אומייגאד. לא אני. ועכשיו אנחנו חזרנו למלון, אדל וסבתא ירדו לטייל, מה זה חיכו שאנחנו נחזור, כי הם רצו כבר לצאת קצת, כי הם היו פה עם אמילי שאמרו עליה. עכשיו אלמוש רואה קצת טלוויזיה והיא הולכת לישון, גם אני ממש ממש עייפה, כי באנו לפה באמת, זה לא כזה חופשה, אנחנו קצת ברחנו מהטילים ומכל הבלגן שנמצא אצלנו, אבל מחר אנחנו חוזרים הביתה, גם עם כל מה שקורה. ואנחנו מקווים שיהיה בסדר, וגם אם אתם נמצאים באזור הזה, באזור הצפון ובכל אזור הבלגן, אנחנו מה זה מחזקים אתכם ומה זה מבינים אתכם, ואנחנו עוברים את זה איתכם ביחד. וזהו, נשאר לנו לעשות סיום לסרטון, שאנחנו נחזור מחר הביתה. ובעזרת השם, אני מבטיחה לעשות לכם מלא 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 ולוגים, לפחות פעם בשבוע, נבחר יום קבוע שיעלה לנו ולוג בעמוד. וזהו, ומעכשיו אנחנו נחזור להיות פעילים. ותודה שאתם חלק ממשפחת טורג'י. אנחנו אוהבים אתכם מלא מלא מלא. עוד לא נגמר הסרטון, אבל אם עדיין לא עשיתם לנו לייק לסרטון, ולא נרשמתם לערוץ, ולא לחצתם על כפתור הפעמון, זה הזמן בדיוק. אנחנו אוהבים אתכם מלא, ואנחנו נתראה בבוקר, כשאנחנו נתעורר לארוחת הבוקר. וואי חברים, כל כך רציתי להמשיך לכם את הוולוג, אבל הבוקר שרציתי שנתעורר ונלך לארוחת בוקר, התעוררנו בתל אביב מהזקה. היה הזקה, וממש נלחצתי, כי היינו בבית מלון, והייתי עם הילדות, ולא כל כך ידעתי לאן ללכת, וכיוונו אותנו כזה ללכת למרחב מוגן, ופשוט חזרתי לחדר, הרסתי את כל הדברים וחזרנו הביתה. ועכשיו אנחנו בבית, ואנחנו מקווים לימים טובים יותר, ואנחנו אוהבים אתכם ומחזקים אתכם. ואתם יכולים להגיב לנו, אם בא לכם שנעשה איזה ולוג מסוים, איזה משהו מהבית שיגרום לכם להרגיש קצת יותר טוב. מחר אני יכולה לצלם ככה עם הבנות בכיף משהו מהבית, אז אתם יכולים להגיב לי פה בסרטון. אני אוהבת אתכם מלא, ואנחנו נעבור את זה. עם ישראל חי.